תקבלו הרכב שיגיע במקדימה של כל המשאיות, יוצא ממנו חמוש, יש שם ממש התקהלות של חמושים במקדימה של כל המשאיות. זה הרכב עם הסנרוף? פה. הרכב לא עם הסנרוף. הרכב שהתקבלו 3 אנשים? כן, כן, שמונח לציר. מעולה. תגיד לנו מה קורה על זה? יש הבחור שעומד מחוץ לחלון, לא ראיתי עם ברכב המונח לציר, כרגע חמוש בקלף. סך הכל ראינו חמוש אחד נכנס חזרה לרכב וחמוש אחד יוצא מהחלון. זאת אומרת, שתיכם דגור. 2 חמושים מהרכב פונים ימינה מההומניטרי. פנו ימינה מההומניטרי. אנחנו על הרכב, בסדר? מבחינתנו רשאי לבצע על הרכב ברגע שאת יכול. 2, 3, שקר. משני אנשים על הברחנים. את רשאית להשלים כל עוד את יודעת להבדיל בין פגיעה במשאיות. יודעת להחליט. מעולה, את רשאית אותה. מעלה. פגיעה במרב הברחנים החמושים יש רשאי. 2, 3, שקר.